הבאתי אצלי. חבר'ה, הצוות הצפוני בראשותו של צ'יפ סעידו יוצאים לעבודה, 6:35 בבוקר, אחרי תפילת שחרית. סעדיה כבר מפגיז אותנו אחרי דג ראשון שברח, והשני כבר נלחמים איתו לאט לאט. אמנות של צ'יפ. זה גדול. מי ישחרר? קלט שאמור לשחרר. קלט שאמור לשחרר, לא אף אחד אחר. קח תלם אתה. תלם בסבלנות אתה. כן, אני אראה מגן. קלט, אתה יכול לצלם? סליחה. אתה יכול לצלם? לא, זה... קח, הגן. לפה בסבלנות. לא, רגע, לא, אתה לא עושה שום דבר. בחייאת, תעזוב לי, אתה לא עושה כלום. אני יודע, לא, אני צריך להקשיב לעשינו, בואי בעבוי. אתה על השוק לזה כבר, זה טוב מאוד. אופה, יש לנו לבן. יש לנו לבן. אינטיאס. איזה יופי, איזה יופי, חביבי. ג'יגינג מאסטר, אדוני. ג'יגינג מאסטר. 5 קילו, אני קטן. רגע, שים לב טוב עכשיו, אתה. סעדיה, יברח לך. לפה. יכול לצלם? תביא אותו לפה. חוץ לאף מקום. זה מערכת. היום עשית לו. סלאם. 10 קילו, זה לא? 10 קילו, לא? כן.